אנחנו נמצאים ברגע מכריע בתולדות ישראל. Israel has launched strikes on Iran. Zionist entity has declared war. הבית הזה נותן מענה למאות ילדים. איפה נשים אותם? צריכים להוריד את השמיים כדי שלילדים האלו יהיה בית. מדובר בכ-260 ילדים עם צרכים מיוחדים בכל הספקטרום הקשה ביותר. לכאן כיוון הטיל, וכאן הוא פגע. אני בטוח שמה שאתם רואים היום, בעוד כחודשיים, יהיה משוקם. איפשהו שמעתי את המילה עלה, זה היה נשמע כמו הגן עדן. ואיך שנכנסנו אמרנו, זה המקום. הצלה לילד, הצלה להורים. עלה משחרר אותנו כהורים. עלה נותנים חמצן למשפחה. הצלה. זה עלה. גן עדן עלי אדמות. אבל המוסיה אחת שלמה, ומתוך הדבר הזה למעשה יוצאת החנוכיה שהולכת ולאט לאט הופכת לצבע זהב. והסלוגן שלכם זה מצמיחים תקווה. מרגש. אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים, עם ישראל חי.